אנחנו okay. רוצים להגיד שלום okay. לקהיד אבולטיף שנמצא באולפן שלנו בבאר שבע, שלום לך. שלום, שלום. אתמול אגב, אני חושבת בדיוק בשעה הזאת היה ירות להרבה מאוד... היה ירי, לכיוון הרבה מאוד יישובים בדואים, נכון, סייפה ראיתי, לקיה, עוד שורה ארוכה של יישובים. שזה חלק מהבעיה שבאזורים האלה אין בכלל מיגון, נכון? אנחנו ביום ה-26 uh, למלחמה, אנשים זועקים, בכל ה כשמדברים על uh, יירוט בשטח פתוח, אלו uh, יישובים בדואים הילדים uh, כבר 26 ימים לא הולכים לבית הספר, אין להם מיגוניות, אין להם אפילו אזעקות להתריע על זה, ואני חושב שזה הגיע הזמן uh, באמת uh, לשים את היישובים הבדואים שספגו מכה קשה כבר מהיום הראשון, ילדים, uh, נשים, גברים, שבאמת uh, נרצחו וקיפחו את נשמותיהם בעקבות הדיבור הזה שכל הזמן באמת מדברים שהחברה הבדואית זועקת והזעקה הזאת היא באה לצד כל הפעילות המשותפת מה שמובילה רהט רהט היא העיר הבדואית הגדולה בכל החברה הערבית, שבאמת מובילה את כל העניין של השיתופיות, של עבודה, של החמ"לים המשותפים. ובאמת, mm -hmm. במלחמה הזאת, רהט מובילה בכל הארץ את, את השותפות הערבית היהודית, שהיא באמת, היא לא רק בדיבור, אלא באמת בעשייה המשותפת. קאית, על... ספר קצת על מה שקורה ברהט, החמ"ל המשותף הזה, מה זה? מה עושים שם? איך זה עובד? אלו אנשים, מי שעומד מאחוריהם זה אנשים שספגו את המכה הראשונה, יש להם קרובי משפחה שחטופים עכשיו מוחזקים בשבי בעזה, ומתוך הכאב והצער המאוד גדול אמרו אנחנו חייבים לקום מכל התופת הזאת, ובאמת אתה רואה יהודים וערבים שביחד עובדים על מנת לעזור המשפחות שקיבלו את המכה הכי חזקה לצד החמ"ל הזה אתה רואה גם הרבה פעילות של, שמגיעה גם מהחברה היהודית שבאה לעבוד בתוך רהט. אתה רואה נגיד את היוזמה המבורכת של אחים לנשק שדווקא באו לשים את המטה שלהם בתוך רהט כי באמת אתה רואה לא רק בסיסמאות אלא באמת אנשים באים לעבוד מתוך היישובים הבדואים, רהט בכל בוקר מגיעים אליה כ-5,000 יהודים זה המקום העבודה שלהם. אני חושב שזה

מעיד על הכוח והחוסן החברתי שמובילה החברה הבדואית. החברה הבדואית, כשנכנסה למלחמה הזאת, חשוב לזכור, וגם בכל החברה הערבית, היא נכנסה למלחמה הזאת מקיזה דם על הפרקיים. בזמן המלחמה, כשאנחנו רואים את המלחמות ורואים את כל התמונות הקשות האלה, ארגוני הפשע ממשיכים לשדר עסקים כרגיל. אני, המשטרה יכולה להגיע לכל בן אדם, ואנחנו רואים את הכוח שיש למשטרה הזאת. לא, זה לא מובן. שכל שבוע אנחנו מתעוררים על עוד רצח. הפשיעה חייבת להיגמר. אנחנו יודעים שעל המשטרה ולכל מנגנוני הביטחון יש להם את כל הכלים לעצור את זה. זה מאוד מתסכל את האנשים שמצד אחד מנסים לשמור איכשהו על, שגר... על שגרת חירום, ובכל זאת ארגוני הפשע משדרים עסקים כרגיל, כאילו אנחנו לא נמצאים במלחמה, אנחנו... Oh. זה, זה משהו فעידה, שצריך אתה, באמת אתה, לשים. אתה יכול לקחת אותנו שוב ל-7 באוקטובר, לספר לנו גם על תושבים בדואים, שבעצם נטבחו על עזרה של, של אנשים בדואים, שמענו על הרבה מאוד סיפורים, אירועים כאלה, שסייעו, שתף אותנו קצת באירועים של אותו יום. זה... אני, אני... אינשאללה נעבור את זה ביחד, וביום שנציין את זה, היום זיכרון לאומי, כשתהיה צפירה, כולם יעמדו ביום הזה, השביעי השחור הזה, הוא, הוא תקף את כולנו. 90% מהנשים הבדואיות שעובדות בחקלאות עובדות בעוטף. ב... ב... אי אפשר לטעות אם זה יהודי או ערבי, מהלבוש אתה מבחינה בין האנשים, והם פשוט טבחו בכולם. Uh, הסיפור הזה הוא לא הפתיע את הקהילה הבדואית כשראינו את הרציחות וראינו את ה... ועד עכשיו יש אנשים שמוחזקים בשבי גם בדואים מהחברה הבדואית זה לא הפתיע את החברה הבדואית uh, uh, הישאם א מוחזק בשבי חמאס כבר מצוק uh, איתן מ-2005 והם מהללים והם מתגאים ומעלים את התמונות שלו וכאילו uh, הם, uh, יש להם uh, משהו uh, uh, להתגאות בו ככה שהכאב הוא אחד אנשים לצד כל הכאב, לצד כל השגרת חירום שהם נמצאים בה, הם עדיין דפיקים באמונה שבאמת יחד אנחנו נצליח לחצות את הדבר הזה. טוב, קאיד, אנחנו רוצים להודות לך על השיחה הזאת. תודה, תודה רבה. תשמעו על עצמכם שם בדרום. תודה על הדברים תודה האלה. כעיד. תודה, קאיד. תודה.